بيتو في يعني ما تعود بتعود بتعود حلو غير تم دي يمشي انا كنت يلا ما كابي بيبي ولا ما ترامب هو دخل ترامب هذا دخل رامب في خلق التاوس باب سكور تايم بانانا وود تايم بانانا هاتسيم تايم 5-7 واتش اوت اينا بيتو 50 5-7 شما انت مطرف اوت انت يخوص עוד סייב שירה תרוג עוד אחד לאפ לא תביא את הראונד? תביא את הראונד מה? אחד בננה בוודאות ליט ראונד לא יהיה, שמור אוף, יא שרמוטה איזה ניו מטה פיתו 50 ב... אבלה רק תשאיר הנם בננה בננה בוודאות סבא, סליחה ווארה תשימו לי שמאלה אני אשים וואנוי פלאשים. סמוק מולי. לא, לא, ככה, ככה, סמוק מולי. סמוק מולי. סמוק מולי. סמוק מולי. סמוק מולי. אני אשים פלאשים. אני אשים. רוצה פושו? לא, לא, לא. עץ, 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 שימו נייט לעץ. אין לי, שימו אותם. יש קרוב? רמפה שניים. הוא בעץ לבד, אני ארוג אותו. כדאי שתסמוק עמוק. יש שם אייקי, אני לוקח. אני חותר את זה אורי, רק שני. יש פה עוד שני סמוקים, אז חבר, חבר. שמתי על זה, שמתי על זה. אני לא בא לכל אלה. אתה רוצה את מיד? יכול, שמתי סמוק אבל... הם איזה שתיים רמפה. כבר יש עדיין את בי. כבר נקה. סמוק! חבר'ה אין להם מולות טובים, בכלל. קראתי להם ריסמוק לבי. מיד נקה. תבואי לך כבר נראה לי, לא? יש לי את בי, יש לי את בי. כן, אבל אם הם לוקחים את בי זה אמרו עליי, אם הם יאמרו אז סבבה. לפייתי בונה מרל. יש לו פלאש עדיין. אבל בי? כן, לפי דעתי כולם מרחוק. גם ככה, אני חושב שהם יסיימו בי, אני לא חושב שהם יסיימו בי, אני 90% בזה. אמר להם, אוריה, סמוקים. אחד רמפה? יכול להיות לונג מעכשיו. אוקיי, יכול להיות לכם סיטי, אני מוזיק... אתה רוצה להחזיק לי פלאש אולי, מורי? כן, אני יכול להחזיק. נראה לי נשאר שתיים בפית, חבר'ה. קח את זה, קח את זה גם, קח את זה גם. סבבה, זה טוב. שקר, שקר, שקר זריז. יצא? אחד בקר, חבר'ה. בואו לאחד. לא דוחפים. נראה לבד, חבר'ה. נראה לי יודעים ששתיים ב... אני שמו שני סמוק על עצמי. סמוק, לונג. רצים שוט, רצים שוט ואוסי לי. דוחף בננה. עוד פס לשוט. עוד פס לשוט. חיים שוט אחד אפס. חיים שוט אחד אפס. בום בום בום. נייס. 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 לא יוצא, לא יוצא, לא יוצא. לא ירים בום. תבא גם. אולי לונג, מורי בוא נגח לונג. בוא לונג. סייט, אולי. התחיל בלונג. לאט. כן. שימו לי קרוב, שימו לי קרוב רק. אני נשאר בפול מורי. אני מפחד מנייד. בוא ניקח, אני שם סמוק. יכול להיות שמאלה מאז. בי נקי חבר'ה, בי נקי. אחד באוס קרוב. נקי, לא אמור להיות. יש לי בוילר אילן. בוא נשאר פה שתיים מורי, בוא נשאר שתיים. תחזיק פלאש. תביא לי פלאש. מהרחוק. תחזיק פולן. אוס מת. אחורה, אחורה. זה איקו. דיגל, דיגל. היה גם גלוקים. יש לנו את כל בי. נייס מוס. זה ביי חבר'ה. זה ביי? כן. יש חמש על שלוש. טוב, נראה, אני חוזר ממש. יש לי עוד אחד. תחזור, תחזור, אני גם אחזור מנפץ. דיגל ברמפה? עמוק רמפה. יש לי בוילר. יש לי את הבננה, אולי שמאלה. בוילר מת. ענק אחי. בוילר מת. לאחרונה ברמפה. היה ברמפה. לקח פיק מידל. בנק דרך הקיר. בוא בוא תרוק. אתה רואה בוילר? חפש טועים, הוא MP9. תביא לי... עולה 50 HP. אילן, אני עושה לך חצי בית. זהו, אם אני אחפש, אני אחפש את זה. אני מחכה רק לפלאש ואז אני יוצא. פלאש. אז רגע, תצאי לי סקול מידל. יצא אילן? יצא? עוד אחד, רמפה, שניים. עוד אחד רמפה. עוד אחד? לפני שעשו תפיסה, זרקו את הרימונים וזדיינו לאינסטה. אני אשים פלאש פולן. טל, תשים סמוק מולי קרוב ולשימו לי עמוק. כן. מזיק פלאש מעליך עם פלאש עמוק, מה שאתם צריכים. שימו את הרימונים ותלכו מהר. פלאש מעלינו פלאש? פלאש. בום. אולי בוסט על הווד, אין לי. יש לכם פרקסטר סמוק בסיטי. שמו מול אותו.
מוריס, שימו לי עמוק. תרד איתך קרוב. קרוב, בול. עץ אחד HP? תחזור מהעוז. קרוב לאו. עץ לאו, מוריס. יאה, נפצעתי. עוד אחד. אתם יודעים שאני בביתן. שתיים בביתן. אני עושה רעש של רוטציה, מחשבו שתיים בביתן. תשארו בשניכם. אני איתך בלונה. לא לקחו את מידל. הם עושים מסיד ב. מוצאים לשמור על זה. לשם התמיד. חבטן גל, אתם רוצים לעשות לדחוף מעמיד? טוב, נראה, בוא נשאר פה, בוא נשאר פה. עמוד לא תחפו בי, כאילו, הם יבואו. רק סמקסידי. יכול להיות שאחד יצא אוס. אני אחד סייט. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. בום, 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 עוד אחד. חורר אותי, אחד יחורר. בסדר. לא, יצא מיד אחד. אוס. אפשר לקחת לבננה כזה. תחזיק לי פלאשים, אחר כך מורי וזרוק לי פה נאית. זה פסיבי כזה, שירן, אתה יודע. תמו סמוק על הקרוב. זה הוואן אייט של גיא. דאבל ניט פול. מולי אוס. עם פלאש אחד? יצא אחד. חפתי פלאש מידל. אחי, יותר מדי שקט. אולי בוסט סלנד בולר. הילה, אם אני יורד, תיקח ישר פיקי שירן. יכול להיות פה בקרוב. במאז? יכול להיות פה בקרוב. מוק מיני פיזר אוס, זר אוס. בולי, לונג, נראה לי רצים לונג. שמתי לך פלאש עם לונג? לונג, לא לונג. שמתי עוד פלאש לונג, טל? שמתי עוד פלאש לונג? שתיים לונג, שתיים לונג. לא תוכפים עוד שעות. לא של שתיים לונג. טיים ולונג. ירוץ לבי כנראה. אחד רץ לונג, לא לא. הולכים לבי עכשיו נראה לי. באים איי, באים איי. מה אין תקוע? אחד שורט, שלוש סיטי. אני לא רואה את שורט, אחד שורט, תחזיק שורט, שירן. אולי בימו. יש לי את זה עכשיו? מיני פיט אחד? חוזרים לבי, מורי, חוזרים בלילה, חוזרו בלילה. סאונד, סאונד. תגיב יבוט. בורד, עוד אחד לא, שירן. מה לשים? סמוק עמוק רק. ומולי לה, ונעיד לעץ אם אתה רוצה להתקדם למה לדרך. קצת פלאש ראשון. קצת פלאש שני. קוד אוף. לא רואה בי, אולי בסמוק. תעשה את הסמוק, מה זה? מורי, תכוון. יכול להיות בעץ. אני פול. מי בלעי? שמתי מועי לעץ. מת. מת חמש. יש לי מת. יש לו בועי לא מת. אופר ברמפה. תחזור. כנראה אחד לא. בוא נעשה בוסיטי, בוא נשחק פאסיב, אין לנו רימונים. לא, בוא נעשה פיקסל, בוא נעשה פיקסל מורי. היי, תחזיק לי שעות, אני עובר לאדשוט. תלך אתה, לך לפיקסל אתה, לך לפיקסל אתה. כן, לך אתה לסמוק. פוק לא? אני מי לא בעצם. שרדי חמוז? אה? מעל הפלאש? בטח. אתה באמת יכול לא? עבר אחד. תחזק לסמוק, תחזק לסמוק. לא הוצאתי. תראה, אתה יכול לבוא לבי, להביא לנו סמוק? כן. אני זורק אותו בספידווי ויורה אותו, אני רוצה להחזיק לונגוד. מישהו מכם יכול לחזור? אני בא, אני בא. מי איך לדארק? סמוק פה. חוף סמוק ישר מוז, ישר דוך. יכולים כאן לצייר. הוא מאחורי הגדר. אני אשמור אותו, מורי. הסייט. יש לך אינפשר תינאי או לא? נראה לי טרוף, נראה לי טרוף. טרוף, טרוף. אני לא מצא אותו רגע. הוא מאחורי הגדר בספידווי. יכולים להיכנס לביצר. שמתי פלאש פול אחד. שומע את הפלאש השני מורי. אני מוכן עם פלאש מורי. מולוטוב ניו בוקס? שתי מולוטובים? פלאש? אין לי, יש סנטים או לטריפל, אין לי סמוק, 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 כדאי. אני אסרוק בננה. רק לי טריפל. טריפל נקי. פילר מת, אחרון בבננה. און לוק. אה, הוא בפול, סליחה. יש האופ בטריפל, אילי, אתה יכול לראה? אני אריב. לא קלעי. שי, זה טעים.
מורי, שים רק תמול יקרוב, מורי, שים תמול יקרוב. מורי, לך לרוינס, תחזיק פלאשר. עזור לך עוד פלאשר. בואו תמיד אני ואני עזור. אז מה, שים מולי קרוב, זרקתי לך תמול ישיר. לא, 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 אני רוצה להתחיל ולחזור למהם. אני אלך לשירן. רגע, זה ריטיין נראה לי. שמתי מולי מידל, שמו סמוק ללונג. עזב את זה כל ראונד. זרוק לנו סמוק שירן. פוק ומולי השורט. תדעו לשחרר את הולדל בינתיים, לא יצאו כרגע. רגע, יש לנו איטיליטי? רגע מיד נקי. חייד בקר. בוק לא גרגע? תרוף להם אוג'י אולי? כן, מה לשים? אני עוזב את המידל עכשיו. לקוטה קרוב. נבוא ליד-שוט. לא. יכול להיות בסניק מורי. מעכשיו יכולים לצאת מיד. יכול להיות ממש קרוב. אין במידל במיד בכלל. קוטה בפיק 3. 4. לונג סבוק? ריטי. עוד יוטיל במיד? מולי לשעות עכשיו. לפחות שלוש תופסים את המידל. חבר'ה, אני בלונג איתכם. מה זה, אני אחפש ותשאר מאחורי אולי, אם הם יהרגו אותי, הם ירוצו. אני בקרוב שעות אז, אני בקרוב שעות. הרבתי סמוק לבי כבר. יופי. במיד בלג אחד, אני ממשיך? יש לי פלאש. מיד נקי. אני עושה רוטט לבי. לך בי. גם תראי סמוק בי. לא, נקי, עשיתי צעד, אני חזור. אני רץ לרוינס מוז. אני בא לפיצ'וי. מה? אתה יכול גם אתה, טל. יש לי נייד מוריד. לא, אני יכול לחתוך עם מוז. זה לא היה מקרוב, זה לא היה מקרוב, זה אמור להיות בי. אופס, אני בליינד. סורי, פלאש מעליך? עוד אחד, מה עוד שני? אני בפול. אני חי. אדשוט מת אחד בפיט. זה דיפולט. פייט. מיד סייד. אני שם סמוק עמוק. לא, אל תסמוק, מולוטוב כמו הסמוק. אני שם פלאש אחד, עכשיו תקראו. מיד מהיר יותר דגל. אמור לתקי. יש לכם עוד פלאש בסיטי. אני משאיר אותך לבד מורי. עזבתי לא טוב? יש לך סייד בינתיים. נקי בי. תביא לי סמוק מאז? סמוק. אילו אני אשם לך סמוק לאוס, תשמור את שלך. אני בקולד. לא יוצאת מידל? יכולים לצאת כי יש סמוק על הלב. אתה יכול להביא לי פלאש ונייד? אנחנו רואה בבן, אני עושה קונטקט שורט כבר. אנחנו רואה בבן. רמפה אחד? סוכן שם, סוכן ממש. חבר'ה, זה... הם קנו, אין להם... אין להם הרבה אוטיליטי. שקט. שוב, אני סוחף מולי למידל. ואני מכוער את זה. תפקו אגרסיבי עליי. אני עמוק משהו. כל שהמידל נקי. אין לי מישהו, אבל לחייר אותי הכל. אני עזר לאנדרוף. בוא לבית, אלבא. אין לי אוטיליטי בבי אותו. סוכן שם, אני ראשון. שוב. אני חוזר, אני בום נפלא, אחד באוס. יש לי אחד באוס נקי? הוא לא אמור להיות במיד. לא בטוח. לא, הוא לא בלונג, הוא במיד אמור להיות. יש לי את הבוילר שלך שירה? טיפס תמיד בלורקים בבי. בוילר עליי. עתי אחד. לא נעקשו שם. מטורף שלך. זה בבי כבר. חמש איצ'י. איך הוא בי... הוא ב... חמש איצ'י. זה לורקים בבי. אי קיי ו... הוא תמיד, אני יודע את זה גם. אני יכול לשים לך פלאש בנן, אתה רוצה? כן. אולטר... בוא נעשה אסטרליקס מסטל, אוקיי? מה זה, מה עושים? מסטל דוחף יוטיליטי עמוק, ואז דחוף מול הדוח קרוב, מה זה? ואז נדחוף יוטיליטי עמוק חדש. אין פלאש על הוול. פלאש מהיר, אתה רואה? לא מולי סמבקס? לקחו מהיר אולי. לא, אין כלום. דאבלינג קרוב, אני הולך, אני גם שמתי זרו, אל תשים שלושה. אתם רוצים פלאש עמוק? אני מוכן. כן, תחזיק. רגע, טל, חכה. שים. אני שם סמוק לאוס. בינקי. אני מפחד מהאוס אקספלוד. אני חופש את... אני עובר הסייט שלי. טל, בואי אפשר לעשות, אני אשחק מניפט. שר, אני עובר הסייט. לא שמעתי רמפה. סבבה. נכנס גרייביארד, אלוהי. שמתי פרס. אנחנו פה ארבע. לא, איזה בוט אני. 50 HP. אני מתחבא בגרייב, כרגע. רץ לבי. אני רוצה לעשות לי רגרשן לאפס. יש להם את בי. עברו בי. אתם נשמור? כן, נראה לי. רציתי מוז? רציתי? כן. שם שמו קריטיקים. זה לא יכול להחזיק לך את הלונק. כן, אני... יכול להיות שהוא נכנס ארץ' בטעם אני קצת. לא רואה ארץ'. לא רואה. בואי לא ריחל. בתוך החדר? מת. אפשר ללכת לסכם אם אתה רוצה לשמור את זה. לא יודעים על אליי, בוא נשאר פה אולי. נשאר בפיט. אני אחזיק את הלייברי, אתה יכול להחזיק את האזור שורט ואלה יהיה באוס. טל, כמו במשחק אתמול שהוא קפץ לי על הראש. אתם רואים מה חושבים בצ'אט או לא רואים? רואים. צריך לשים את שירן בבי נראה לי. תקשיבו מה נעשה. שיר קיל בשביל שירן.
תקשיבו מה נעשה. אנחנו נשאר שם אחד. אני לא אוהב אותם. אני רואה לי בוילר בהתחלה. שים רק את הכלים אני. אופה רמפה, אופה רמפה. שתיים רמפה. לא, הנייד שלי לא עבד. זה הנייד מוז? אני אבוא לשבת. קח מולי, טל, קח מולי. סמוק עמוק, מורי. אוי, לא, תחזור. יכולים לצאת מידי, לילה. יכול להחזיק פלאש מורי לעמוק? תביא לי. אוס, קרוב אליי. אחד HP, נייס. יכולים לצאת שורט עכשיו, זה... מחזיק מולי. ראית, עזבו אותי. יצא? פוס לוג, חבר'ה, בום. טיים. ארבע, ארבע בי! עוד אחד קר, קרוב. עוד שלוש. קרוב קר. יורד לי, סמוק שירן. לא דוחפים, לא דוחפים, עולה מלך, תכו להידר אליי. לך להישאר. היו שם ארבע, חבר'ה, תכו לדחוף האוס. ריקס. סמוק שורט נראה לי. עצים שורט, דוארים. לא, שורט מולי. יאללה תקפוץ בלי בריר לי, תקפוץ. אופ שורט אלי? סייד, שורט. אחד מתמיד בווילה, מחזיק שורט. אתה יכול לחפש את השחקן סייד אם אתה רוצה. שיט לא עברו נראה לי. סייד אופ? סייד אופ, אחד היה שורט אקי. וסייד, עוד אחד סייד, עוד אחד. היה שורט אקי השני. מת סייד נכון בדיפולט. לא, לא, תשארת אותו. איפה בומבה אחי? אה, ריין ווקר כזה בן סון. מי עולה? בואו שימו לי שטיף לשם. לא עשתי הרבה מאוד. אני צריך לשים משהו בורים? אני שמו לי עץ, אני שמו טוב שמאלה. עץ למדיק מה אתה רוצה. רגע, יש פי? שמו סמוק לפושבי, שמו סמוק לפושבי בורי, את ביאטו. אופה רמפה. זה מהספון, זה מהספון. חבר'ה, זהרו האוס פופ. הלכתי לאוס. הוא יוצא בננה. מהספון? כן, כן, זה מהספון. נתתי מוי לאוס. אחד הקרוב בסקרמנט. כאילו קרוב כולם. אמרו לך שהם עשו את זה, זה היה אוספורט. כדי שתסמוק עמוק. נותי מולי. הילה, איפה להיות? יש לנו בי, חבר'ה. שלום פיק. מורי, בוא נברח אחורה, אחורה. נראה לי פה לאי, מורי, נראה לי פה. אופר, באמת. אופס, אופס, אני בלי, אני בלי. סטייט, סטייט. יש סמוק ומולי ברמפה. אה, עשיתי זה. תקשיב עוד אחד, תקשיב עוד נקי חבר'ה. תם סמוק לקר, רץ ב. תם סמוק לקר. תקשיב עוד מין נקי לגמרי. סאונד, סאונד, סאונד. אין לי אוטיליטי בבי לעצור. רצית בי, רצית בי. אחד רמפה, אחד בנה, סאונד. תם מולי קר, מולי קר. בום רמפה ימות. חבר'ה, יש לי טיימינג, אני הורג שתיים, תמתינו. יכול לעבור שמאל לשירן. מה זה אני רועד, אני מאחוריהם בבנה. וברידג' אולי הם ירוצו. אחד בננה, לא יודע. עוד אחד בבננה, אחד סקנד ביט, זה אנון. אני דוחף בי. לא רואה בי, כלום בי. יש לי כל מי. אני לוקח מידות רגע אלה. אני בגלל מתחבא. עוד אחד. עוד אחד בשורט. שקט. אחד בי. מת. אחרון היה במיד. אחרון היה בסקנד מיד. אילן, אני מחזיק רק לונג אחי. לפני שנים. הוא לקח לי פיק למיד לפני רגע. שולדר פיק. אוקיי, שלוש על אחד חבר'ה. הוא יכול להיכנס לבי, לעבור לסיטי מבי. תרכזו על האינפו שלכם, זה הכל. שקט עכשיו. בי נכנס בי, נכנס בי. רוף מולי קרוב, אין לכם סמוק אמצע בלנה שוב. אנחנו אחרי המולוטוב שלך דוחפים לו דאבל נייד קרוב. אני אומר לך הוא מתקרב. בקרב נייד וראשים חבר'ה. כן, כן, הכל זה רגע. אני קרוב לכם. סמוק מהקר, מהספאס. אני מוכן לפלש מידל. לא, כי נייד אחד. בוא נעשה אוג'י מוז. אל תזרוק כאן, אל תזרוק כאן. אחי, הוא עושה בוסט סיילנט בוילר, אחי. בוא נקח לי פי, רק שלוש. רגע, רגע, שלוש. אני בקרב אנטיף אני אשים פה סמוק. סקינד קרוב. אוס קרוב מת. היה עוד אחד. הם עשו בוש סיילנט בלר. עוד אחד. ברחתי לבי. עוד. שתיים. יש לי גם פלאש. יש לי חזרה שלהם. תהיה מוכן לפלאש. לא רוסוק סיטי. מורי תהיה מוכן לצאת עם פלאש לפול. סים סים סים. יצא פלאש פול. בום. בסמוק בסמוק. רמפה רמפה אחד בום. מתאים לי אליי מתאים. זה נלחם חבר'ה. לא נלחם ב... אחד בי עם הפיק מת? נכון, אבל שם פיק בי. יש לי קרוס, יכול לעלות על הפרסט, לא יכול להיות. לא ראיתי אותו. יש לי מעבר למידל. אני מפיק עליך, טל. איך יכול לתפוס לי טיימינג, אני לא מאמין. אני בעץ. אני מפיק עליך. אני לא מפיק. סיטי? נכנס סיטי? נכנס סיטי. את הכל שלו. אין לי שאתה הבנת. אתם טובים, חבר'ה. אם ייכנס סייט מעליי בראשון, אתה תהרוג את הפלאם. בואו אותו בבי שירן.
עוד שהוא נכנס לסייד ביי. אני שם מולי לבוילר לקפיצה. בוא ניקח בננה להתחזיק פלש מעל הסנדבקס, סבא, אני שם מולו דובלייט מהסנדבקס. כאילו הוא עולה קונטקט באוזי באיזה ארבע רמות. שם סמוק. בטל, בטלנה, בטלנה, תחזור. בוא צריך להתחיל. נראה לי רץ. לא יודע כמו שרד קרוב. מיד מיד קורם. סמוק מיני פיט, מולי סייט, מולי פיט, ואנחנו ניכנס כולנו לסייט. מולי סייט? כן, כן. אילי, אל תראו את עצמכם, אולי אני ארוג אותם. תודה. הוא היה שומע אותך, אבל הוא היה שומע אותך אם הוא בבדה. אז שאני אחזור למיד אתכם או שאני אחזור לגבולים? לא, תעשה מה שאתה רוצה, שירה. חכה לכם, חבר'ה, מחכה לכם, ידידיי. קושנה את הבומבו? אני תופס מיד אלה? תן לך את הישן, מס, תן לך את הישן. תן לך את הילד. אתה קפצת? כן, כן, כן. מה לשים, אילי? אתה תשים אותו לפיט וסמוק אני אשאר באוס חבר'ה. למיני פיט, סבבה? מיד נקי. צריך לנקות את הבלקוני, שאני שים... צריך לעבוד, הסמוק נגמר עוד שנייה. מאוז, שים עליו מולי מאוז. עוד אחד הייתי באוס? נגמר סמוק לונג. תשים עליו לבי. מולי פיט. יוזר ג'וינג אתנו. חד אדשוט. חד פיט. חד אדשוט. כן, בייבי. מולי לא סועק. כן, כן. אדשוט. מת. די, די, דינדולי. על הקופסה, על הקופסה. די, די, גיינו. יוזר מולד אאוט יור צ'אנל. אתה פרד סייט. יוזר ג'וינג אתנו. נראה שמח נעשה גרייב, שתיים סייד, ואנאום אולי איך שאני אתמין אילה, אם אתה צריך פלאש, תגיד לי, אני מוכן ומור זה שים ומור הייתי איתך גם הווארה שים, שים, שים איתה בום אוי, אוי, פול בליינד, עזר בקר, 50 HP פורץ עם איטל תעכב, תעכב אותו, אני באוס יוצא עם הבום שתיים פורצים בננה הלוואי אתה מטמין אומייגוד יש בון ירצתי לבין מה זה? מה זה? הוא שם בום טל, יש לך MP9 בקר אין סיטי, הם כולם באים עליך במדל הוא לא בקר, הוא בעץ לא יכול להיות ארון, כולה גלוקים, מה? לא יודעים להתחיל... מה זה? הוא בודק בוילר בשורט, אחי מרו קיידיש, מרו אני רוצה ביחד, איפה ה-MP9? הנה, פה עושה את המלא שלי בבירה שאתם בסדר? בסדר רוצה אינסטה פלאש אחד או שלא? שים, שים גם סמוק עמוק מהטיספן עולה לעמוק תראו לי אוס מה זה כפלאש עדיין? בקר אוס אחד אוס פגעו בי אפשר נדל לסנדבקס? פשוט את הקר, אני צריך מולי לקר או פלאשים הם לא כנסים לקחת פלאש, פלאש עוד אחד בקר יש לי פלאש וול, מה עוד? תקדם שים שתיים בי, שתיים בי יצא עכשיו אה לא, לא, אין סמוק טעות שלי, טעות שלחו פה את כל היוטילטי בעולם אחד לא עונה, תפסתי מידל חבר'ה, מידל שלי תמו סמוק לא חבר'ה, שמרו מולי, טל ושירן שמרו מולי בוא נעשה אקסיקיוט על בי פשוט לא, לא, שורט שלי, חבר'ה, מידל שלי אנחנו צריכים לעשות אקסיקיוט על בי, הבאנו את הראונד אין להם יוטיליטי יש להם רק סמוק סמוק שלי, שים את זה לסיטי, תביא לי פלאש אילי, אתה יכול לבוא איתנו? כן, כן, כן אתה יכול לשים את הפלאש עם שירן שים מולי ראשון שני צריך להתחיל חבר'ה, אם הם יצאו כמות עליהם ידעו כאילו סמוק שני בזה סמוק סיטי מולי טריפל, אני מוכן עם שתי אנטרי אני לא מכיר את המולי, שירן תחליף תביא לי סמוק ומולי בוא נשים עכשיו אני מוכן עם פלאש יצא אנטרי אחד מוציא פלאש מעל הסיטי דאק, דאק, דאק לא אני שם וואן ווי מי אני הולך, אני מוכן עם פלאשים פשוט, בבא שים אחד 47 שירן אני שם פה פלאש שמאלה דרקתי לך עוד אחד שירן יש לי עוד אחד מוכן, יש לי שניים תמיד עושים את זה מוכן מה עושה חדור? יכול להיות, אני דוחף סמוק לא נקסטר זה, זה, זה פיקבולר מולי קרוב מהסמבק מולי לייד מנייד בסמבק שם את זה מולי מוזר יש לך יצא מעליכם פלאש בום אחד עוד אחד נלחם בום בדאבל פיק בוא איתנו שירן קרוב וולף עם רק 7 מטר אילת תפלא קפוץ למטה תעשה לי רעש ותזהר פה עוד אחד מביא סתם סמוק ולאט לאט לאט תקשיבו אתם יכולים לחזור ואקסיקט בי הם ילכו לאין רעש כן אותו הדבר אותו הדבר כן הם 3 פול נקות לאט אני חושב שלא צריך לא ראיתי שוט יכול להיות אנדר אוף נראה לי אין מה לנקות מדי אין מה לנקות אילי שמור מולי שירן שים אותו לדארק, תעמוד לי חבר'ה, אתם יכולים לשים יוטיל ולחכות שנשחק באוז, זה נראה לי סטאק בי
בסדר, זה טוב. תעשו את זה. מורי, אתה צחק לבד על בי. אני אשחק, אני אשחק לבד, אני אשחק לבד. בובום, אני אשחק, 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 הוא יכול לזוז, הוא שם עליי סמוק באוס. דרו לה שתיים, צריך לעשות טרייד חבר'ה. מה זה? יפה, שאילה יישאר בלון, לכו ביחד לשורט ואני אבוא מהאוס. פירן חכה, תחזיק לי פלאש לפיט. אני בא. לא צריך, שחקו ביחד בשורט, שחקו ביחד, לא צריך פלאשים. אני יכול להוציא לכם פלאש מהאוס לסייד. היא יצא, ירה לי עם הסייטו גרייב, סייטו גרייב, גרייב למעלה. גרייב למעלה. ואז יש לך בננה, שירה סיבה 147 ומולוטוב סמבק בולי אינסטה, סבא? אתה בנד לקר אם הוא אני אסיר לסמבק יש לי שתי פלאשים עוד אני שם סמבק מוז גם טיפול תביא לי בוסט מול, לא הוא מקשה ברבה בואי לרילה סמטר מול אני לא על הפלאשים עוד תהיה באנטי מורי בוילר, בוילר, בוילר הוא ראה את הבום ברח בוא נגיב בבי ביחד, אפשר ללכת לעשות אקזק ביט? עזבו אותי, תעזוב אותי אני דוחף סמוק רוינס ופלאש תקעו קצת לרוינס מולי טריפל, יצא יצא סמוק רוינס, אני מוציא פלאש מעל הסיטי רוינס או משהו יצא פה לי פשוט שני פיטי ורוינס תארו לו היי, מי יצא? לא שעד זה פוס, ניובוקס רוינס וסיטי חייב, אלה אחת מטריפל מטרים במזרקה יאללה דאמק אילי, תשים פלאש למידל, אני איתך מה שאתה עושה אתה בטרייד מורין זורק לך עד מולי בן זונה מולי וסמוק גם סמוק לרמפה בוא נראה בואי נגמר המולי, מחזיק נמצא שורט נראה נקי לילה יש פלאש לסייט דימי לי, סים תמתי עכשיו זהו, זה מולכם, מולכם, מולכם ביט אתה צריך להיות סייט אחד, צריך להיות סייט אחד חייב להיות סייט, חייב קול בקסייט, בקסייט, בקול אחד ימות אילה, אל תצחק לייברי ביג פיט ארבע כדורים פלאש לוול, כן פלאש לוול אני צריך? לא מכיר, אם הם יקחו את הבננה, צ'ר אם יקחו את הבננה, אז נעשה טוב פלאש לא לוקחים פיקים, זהרו, אתם תוכלו דאבל נט פה רואי לא לוקחים בננה, לא לוקחים מוכן? מזוות המידל טים בום לא רואה פה אף אחד פלאש אין טרי, יש? רק לך אה, לילה יש מידל עכשיו, חבר'ה בוא נרוץ, חבר'ה, בואו מוכן? תכף שחק סע פרסט או פרסט אני דחוש הרמות האחר לא יודע, אני קול סיטי וחרד סיטי וסייט מוחזק סיטי יותר פלאש וול? אין לי, זרוק לי אני יכול לשים, אבל אין לי פלאש לבוילר אני שם פלאש וול יצא מאוד? יש מולי בקסיטי אין לי, אני שם סמוק קריירה לחזור מדי בסדר, בסדר, אין בעיה הם משחקים עכשיו שתיים על ביך מה פשוט מורי נלחם על האזור שלך תכף גם מולי יבין הרעונד הזה ג'יטו סמוק, דארו פוש זה הפריפר בו קיבל מולי ימין אחריך קיבל מולי ימין אלה, לא חכה מורי, חידשתי מולי בנייד גם אילן, מוציא לך פלאש ימינה שאתה רוצה בוא תעלה מתי שאתה רוצה יש לך מולי לתוך הבוילר שלא הרגו אתכם בפנים פש בום, חיבו את הסמוק בוילר בית סמוק במיד מה פיק מורי יש פה שלה שורט? אין לי עוד כמה שניות חבר'ה בואו לבי בואו נראה לי בי בואו לבי אני שם לי אלי פלאש ו... שתיים בי אחד לונג? אחד לונג אפשר לצאת מידי אז יש אחד בסייט אולי אחד בסייט שמויה אתם יכולים לעבוד שורט אני אצא לונג? נפל אחורה לסייט אני בא איתך ללונג גילה איתה לבד נראה לי... אחד בטח לסייט אתה באמת? אמור לתת לך בסייט אליי
אחד בעיר, ריין ווקר, ריין ווקר צריך להיות סייד, צריך להיות סייד. אילן, אני חווה את הטופ של הפרסט. בפרסט, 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 בפרסט. נכנס לאטמן. מה, איתמן ווין לאחר. אתה יכול לצאת שירן, למטה. לא, לא יצא. רק על אינפה פשוט אנחנו מבינים את הראונד, וברגע ששם אינפה אנחנו מבינים את זה. לא נראה לי בלונג. שוב, שוב, קרה. קרה. שוב, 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 שוב